מסכת בבא בתרא דף ו, אנחנו מתחילים היום סייעתא דשמיא דבי דף ה עמוד ב, שתי שורות האחרונות למטה, היא באה אלו, תבוא לאחר זמן, ואמר לו פירתיך בתוך זמני מר. הכוונה היא כזאת, אתה באת, אני בעצם צריך לשלם לך את החוב אתמול. אתה באת, אתמול נגמר היום, נגמר הזמן. באת אליי, תבעת אותי היום, אני יכול להגיד, תשמע, אתה נתתי לך אתמול. אבל מה אמרתי לך? לא, נתתי לך שלשום בכלל. עכשיו, סתם לי, אני אומר לך, נתתי לך שלשום. זה בתוך זמנו לא נאמן, כי ההלכה כמו ריש לקיש. אבל כאן אני יכלתי להגיד לך, נתתי לך אתמול, ולא אמרתי את זה. אמרתי לך, נתתי לך שלשום. אז אולי נאמין? לא, לא. אומרת הגמרא, עוד הפעם, יבא אלו, תבוא לאחר זמן. ואמר לו פרטיך בתוך זמני מר. מי אמרין לי במקום חזקה? אמרין לי, מה לי לשקר? סליחה, אפילו שיש לי חזקה שאני יכול לשלם לך את זה בזמן, אז אני יכול, מה לי לשקר? אם אני רוצה, אני יכול להגיד לך, פרעתי אותך בזמן שלי. ולכן, אם אני אמרתי לפני כן, אז אני נאמן. עודין מה שנגיד לך, במקום חזקה, לא אמרין לי מה לי לשקר. הכוונה, מכיוון שהוא מוחזק, ואין אדם פורע בתוך זמנו, אז אנחנו, אין דבר כזה. אין דבר כזה. שיקרתי בעצם, נכון? אני לא מאמין לו. אמרת הגמרא תשמע, בואו ונראה את המשנה במשנתנו. אז בעצם כל השאלה שלנו, שאני אמרתי שפרעתי לפני הזמן, ויכלתי להגיד שפרעתי בזמן ולא אמרתי. זה בעצם השאלה. אמרת הגמרא תשמע, בחזקת שנתן עד שאווירה שלא נותן. זאת אומרת, הכוונה מדובר כאן במשנה שאם נתן בנו חומה של 400, אז כל אחד חייב להשתתף, אז אני בחזקת שנתן, עד שאתה תאווירה שלא נתתי. אמרת הגמרא, איך ידם, איך מדובר כאן? אילה מה שתבעו לאחר זמן ואמר לא פרעתי לך בזמנים. הכוונה, אם תרצה להגיד שהוא תבע את זה לאחר הזמן ואמרתי לך פרעתי בזמנים, אמרו אותו, פשוט, פשוט לנו, כולם נאמנים. אלא לאו דאמר לפרעתי לך בתוך זמני. זאת אומרת שאני אמרתי, פרעתי לך בתוך זמני. על מה? אפילו במקום חזקה, אומרים מה לשקר. גם במקום חזקה, אנחנו אומרים מה אני צריך שקר, ולכן אנחנו מאמינים לו את זה, מכיוון שיכלתי להגיד שפרעתי לך בתוך הזמן. אומרת, אל תביא לי ראה משם, שאני אחד, כל שפה ושפה זימנו. הכוונה כל פעם שאני שם את השורה, זה הזמן שלי הוא. אומרת הגמרא תשמע, מארבע אמות ולמעלה אין מחייבים אותו. הכוונה היא כזאת, אם בנית את זה יותר מארבע אמות, לא מחייבים אותי לבנות יותר מארבע אמות והלאה. אבל אם שמח לו כותל אחר, עד שאביא ראיה שנתן לו. זאת אומרת, שמחתי כותל אחר, אז אומרים, שלם, שילמתי, אני צריך להביא ראיה, שילמתי. אומרת הגמרא, איך ידע, איך מדובר כאן? אילה מה שתבוא לאחר זמנו. אם שתרצה להגיד שתבוא אותה לאחר זמנו ואמר לו פרעתי לך בזמני, אמרי לו, זאת אומרת, אם אמרתי פרעתי את זה בזמן, זה בסדר גמור. אבל בזמן זה ודאי נאמן. אומרת הגמרא, אלא לאו דאמר לפרעתי לך בתוך זמני. ובכל אופן, אני לא נאמן. על המקום חזקה, לא אומרים למה לי לשקר. אז אתה רואה מכאן שבמקום חזקה לא אומרים מה לי לשקר. חזקה האיש, אתה צריך להזמין בזמן. ומכיוון שאני אמרתי לפני הזמן, לא נאמנים לי. אומרת הגמרא, אמר לרב אחא ברי דרבא לרבא שהיא. אומרת הגמרא, שאני אחא דאמר למי אמר דמחייב דרבנן. אומרת הרצה הגמרא ואומרת לה, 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 לה. במקרה כזה גם יש לו טעם ללכת לבית הדין ולא להאמין לבן אדם השני. כי הוא אומר, סליחה, אני בסך הכל בניתי כותל, מי אמר שם אחד צריך לשלם? אז כן, שם זה סברה שאני לא אשלם, כי בעצם זה, אנשים לא יודעים את פרטי הדינים בדבר הזה. אומרת הגמרא, אמר לרבך ברד רב לרבה שיטה שמה, מנה לי בידך, ואמר לו, אמר לו הם. זאת אומרת, אמרת, שמה, אתה חייב לי מנה. אמרת, אמרת לי כן. למחר אמר לו, תנאו לי, תביא את המנה שאמרתי לך אתמול. אם אמר, נתתי לך, פתור. אמרת, שמה, אתמול הגעתי לך בשש, אמרתי לך, מנה לי בידך, אמרת לי כן. למחרת בשעה 10 בבוקר, אני אמרתי, תן לי את זה. ואתה אומרת, סליחה, נתתי לך את זה אתמול, בשעה 10 בלילה, מה אתה רוצה? יותר מאוחר. אומרת הגמרא, אם אמר נתתי לך פתור. אבל אם אמר, אין לך בידי, חייב. אומרת הגמרא, מה אילה? מה זה הכוונה אין לך בידי? נתתי לך, אמר לפרטיך. הכוונה, נתתי לך, אמרתי לך, פרעתי אותך ב-10. בזמני. אין לי בידי, אמר לפרטיך, בתוך זמני. אומרת הגמרא, ומה זה אין לי בידי? הכוונה שאני נתתי לך את זה לפני הזמן שנגמר. אומרת הגמרא, וקטני חייב, בכל אופן חייב לשלם. אז אתה רואה לי מכאן, על מה? במקום חזקה, לא אומרים לי מה לשקר. במקום שחזקה, לא אומרים מה לשקר, לא מאמינים לו. כי יש כאן חזקה שבן אדם לא משלם לפני הזמן. אומרת הגמרא, לא, מה פתאום? מה אין לך בידי? לא היו דברים מעולם. אומרת הגמרא, כשאני אומר אין לך בידי, הכוונה, אני אומר לך, איפה הכסף שאתה חייב לי? אתה אומר, שמע, בכלל לא לביתי ממך. אפילו שאתמול אמרתי לך בשעה ששמעת לי כן, עכשיו אתה אומר לא לביתי. אומרת הגמרא, אדם אמר, כל האומר לא לביתי, כמו לא פרעתי דמי. זאת אומרת, כל בן אדם שטוען ואומר לא לביתי, מה הוא אומר? לא פרעתי דמי. אז בעצם זה הנקודה. אומרת הגמרא, שמח לו בכותל אחר, מגלגלים עליו את הכל. שמח לו כותל אחר, מגלגלים עליו את הכל. אנחנו אמרנו שאם אני, אתה בנית כותל 400, יותר מ-400, והלכתי בניתי כותל גם יותר מ-400, מגלגלים עליו את הכל. כך ראינו את המשנה. אומרת הגמרא, בחזקת שלא נתת שווי השנתן. אומרת, אמר רבונה, שמח לפלגה, שמח לכולה. אומר רבונה, תשמע, ברגע שאני שמחתי, לא משנה אם שמחתי רק לגובה של 500 גובה, 600 גובה, או 10 עמוד גובה, בסוף אני אבנה את הכל, ולכן אני משלם על הכל.
רב נחמן אמר, למה הייתי שמח שמח, למה הייתי לא שמח לא שמח? אומר רב נחמן, לא, מה שהוא שמח שמח, מה שלא שמח לא שמח. אומרת הגמרא, ומודה רבונה בקרנה ולופתה. בא רבונה שאומר שלפלגה שמח, הכוונה בקרנה ולופתה. קרנה ולופתה זה כוונה שבניתי דבר שזה עומד ככה ואני לא מתכוון לבנות את זה יותר. זה בעצם הרעיון. ומודה רב נחמן באפריזה ובקבעתא דקשורא. הכוונה היא, מודה רב נחמן, שאם, הרי מה רב נחמן אומר, למה ידע שמח שמח, למה ידע לא שמח לא שמח, אבל אם אני שמתי מקום שאפשר לשים שם את הקרשים, או, אז בזה אני כנראה מתכונן לבנות, הרבה יותר מזה. אומרת הגמרא, אמר אבונה, בי קווה, לא אבי חזקה. עכשיו אנחנו מדברים לגבי חזקת קניינים. בי קווה, לא אבי חזקה. ואף אגב, דעבד להימלט, דאמר להאמינה לכי, פייסת לי, לא ליטרה השיטה. הכוונה היא כזאת. אני הלכתי, בניתי כותל, אתה הלכת, בנית כותל. כותל יותר מארבעה טפחים. אני הלכתי, בניתי עוד כותל ממול גבוה, ואני רואה שאתה עשית חלונות, זאת אומרת, שאתה עוזר לי שאני רוצה לשים קרשים. באת אליי ואומרת לי, מזמין אותי לבית דין, למה תשלם לי? אמרתי לו, ודאי שילמתי לך, והראיה, הנה, עשית בי קווה, עשית את החלונות האלה. אם עשית את החלונות, סימן שבאמת, אז אני שילמתי לך. אומר לך, ידידי היקר, לא שילמת לי ולא שום דבר. אני סך הכל ידע, ראיתי שאתה בונה כותל ממול, הכנתי לך הכנה לשים את הקרשים שלך, כדי שכשתשלם לי, אני לא צריך להתחיל לשבור את הקיר. וזה מה שהוא אמר. וזה מה שהוא אומר. אומרת הגמרא, אמר רבונה, בי קווה לא אבי חזקה. ואף אגב, דאבד להימלט, הרכב נעשה בזה את המילוי. ואמר לי, אמינה לכי פייסת לי, שתיתן לי כסף, לא ליטרה אישיתה, הכוונה היא שלא לשבור את הקיר. עכשיו, עכשיו אנחנו מדברים לגבי חזקת תשמיש, שבן אדם משתמש בקיר של מישהו אחר. אומרת הגמרא, אמר רב נחמן, אחזק להודה, לא יחזק לקשורי, לקשורי אחזק להודה, הכוונה היא כזאת. אתה השתמשת בקיר שלי לקורות עבים, סליחה, להודה, לקורות דקים. אז תדע לך, אתה לא יכול, יש לך חזקה. אז אתה תוציא את הקורות הדקים, תשים קרשים, לא, קרשים גדולים, לא, אתה לא יכול. את הדקים נתתי לך, את הקרשים לא נתתי לך. אומרת הגמרא, אבל לקשורי, אחזיק להודיע. זאת אומרת, אם אני נתתי לך רשות להשתמש בקורות אבים, ופתאום אתה משתמש בקורות דקים, אין בעיה, אתה יכול להוציא ולהכניס קורות דקים, הכל בסדר. זה עלי בדתה לקמה. רב יוסף אמר, אחזיק להודיע, אחזיק לקשורי. אומר רב יוסף, לא, גם אם החזקתי להודיע, הכוונה לקרשים דקים, אחזיק לקרשים אבים. אומר התוספות, למה? אומר את הגמרא, מכיוון שבעצם בן אדם שנתתי חזקה להשתמש, מה אכפת לך אם משתמש בגדול או בקטן? בסדר, מה ההבדל ביניהם? זה לא הבדל של איזה סנטימטר ושמונה מטר, זה הבדל של 5 סנטימטר או 6 סנטימטר. נתתי חזקה על הכל. ואיקא דאמרי, שבעצם איקא מחלוקת, שרב נחמן, אמר רב נחמן, דאחזיק להודי, אחזיק לקשורי, לקשורי, אחזיק להודי. את הכוונה, כשרב נחמן סובר כמו רב יוסף, שאם הוא יחזיק גם לדגים, הוא יכול גם כן לשים אבים, וכן להפך. אומר את הגמרא, אומר רב נחמן, אחזיק למטפה, אחזיק לשפחה. אחזיק לשפחה, לא אחזיק לנטפה. הכוונה היא כזאת. הגג שלך נמצא בתוך החצר שלי. והמים מטפטפים, ולא דיברתי שום דבר. המים מטפטפים כל הזמן על הרצפה. יום אחד מה באת? עשית מרזב, ועשית צינור שירד הכל ברכז. אומרת הגמרא, זה מצוין. אם נתתי לך רשות שתיפול המים, אם כל המים מתרכזים במקום אחד, זה ודאי שזכותך לעשות את זה, ואתה לא צריך לקחת מרשות. אבל אומרת הגמרא, אבל אחזיק לשופחי, לא אחזיק לנטפה. אם היה לך צינור שמרכז את המים במקום אחד, ואמרת, דמה, תוציא את זה, אתה רוצה שהמים יפלו ככה בצורה ישרה לחצר שלי? אמרתי, סליחה, עד כאן. אני הסכמתי שזה יבוא דרך צינור, לא הסכמתי שזה ייכנס כל לדוח החצר. והרב יוסף אמר, אפילו אחזיק לשופחי, אחזיק לנטפה. אומרת הגמרא, גם אם אחזיק לשפיכה למרזב, גם כן אחזיק לנטפה, הכוונה לנטוף. אם כי דמה, יש כאלה אומרים, אמר רב נחמן, אחזיק לשופחי, אחזיק לנטפה. לנטפה, אחזיק לשופחי, הכוונה היא כזאת. אם זה מטפטף, אני יכול לשים את המרזב, ואם יש מרזב, אני יכול לשים לטפטף. אבל לצריף את דאורבנה, לא, צריף את דאורבנה מסביר, זה רשי, זה צריף שיש לו גג שעשוי מאורבן. מה זה אורבן? איך קורא לזה? גג של צריף שמכסה אותו בענפי ערבה. בענפי ערבה. שזה מטפטף, זה סופג מים, מטפטף את זה הרבה. אומרת הגמרא, אבל לצריף את דאורבנה לא. אז רב יוסף אמר, אפילו צריף את דאורבנה. אומרת הגמרא, אומר רב יוסף, גם צריף את דאורבנה אתה יכול לשים שם. אחזיק, עבד, רב יוסף, עובדה, בצריפת דאורבנה. הכוונה, הוא פסק הלכה, שאם בן אדם הגיע ואומר, לא, הוא שם לי צריפת דאורבנה, אומר שימשיך את זה הלאה, כי עד עכשיו זה טפטף, עכשיו יש צריפת דאורבנה, זה לא משנה. בן אדם בעצם נתן לך את החזקה. אומרת הגמרא, אמר רב נחמן, אמר רבא בר אבוה, מזכיר בית לחברו, בבירה גדולה, הכוונה, בירה גדולה זה בניין גדול,
ואני הזכרתי לך את הבית בבירה הגדולה הזאת. עכשיו אנחנו מדברים לגבי תשמיש של קירות. טוב, יש לך חורים בקירות, כל מיני דברים כאלה להשתמש בקיר. אומרת הגמרא, משתמש בזיזיה ובקטליה, בזיזים הכוונה בבליטות ובקטלים, עד 400. אני נתתי לך, הזכרתי לך את המקום, אתה יכול להיכנס לתוך הקירות עד 400 כדי להשתמש. ובעובי הכותל במקום שנהגו, דווקא במקום שנהגו להשתמש, אבל בתרבץ אבדני, בתרבץ אבדני זה הכוונה, מדובר כאן, זה, יש איזה גינה קטנה שיש שם איזה, אתה יודע, מקום נחמד עם דשא והכל, יש שם גם קירות, אומרת הגמרא, לא, לא נתתי לך להשתמש, אני נתתי לך להשתמש באזור הבית שלך. והרב נחמן ידיע אמר, אפילו בתרבץ אבדני, גם בתרבץ אבדני, אבל רחבה שרוחרי הבתים לא, כי רחבה שרוחרי הבתים, אני בדרך כלל לא מזכיר את זה, זה מקום שלי, אל תשתמש בקירות שם. רבא אמר אפילו רחבה שאחרי הבתים, זה תשמע שאפשר להשתמש בזה, בדבר כזה. אומרת הגמרא, אגב, יש, התוספות אומר, רבי לותם, שבחזקת שלא נתן, מכאן ואילך בחזקת שנתן, והייתי שפיר דנק דייך ולא בחזקת הבתים, בנקודה הזאת. אומרת הגמרא, אמר רבינה, היי קשורה דמטללתה. הכוונה, היי קשורה דמטללתה, זה כמו שאנחנו אמרנו, זה קורה גדולה, אטלטין יומים לא היה חזקה, בטלטין יומים היה חזקה. כוונה, אני נתתי לך לשים צל, השתמשת בזה בקיר שלי, ושמת קורות כדי לשים צל. עד 30 ימים, אין לך חזקה, ויתרתי לך. מ-30 ימים ועלה, יש לך חזקה. ואי סוכה דמצווי, אם סוכה דמצווי, עד 7 ימים לא היה חזקה, בטלטין שבעת ימים היה חזקה. אחרי 7 ימים זה חזקה. אומרת, בבי חיבר בטינה, לאל תרע בחזקה. אם חיברת את זה בטין, לאל תרע בחזקה. אגב, מה אני יכול לעשות? אני יכול למחות, להגיד, אדוני, אני לא מסכים לך, להביא שתי עדים, וגמרנו. לא צריך לעשות משהו גדול. אומרת הגמרא, אמר רבי, שני בתים ושני צידי רשות הרבים. או, יש בית כאן, יש רשות הרבים ועוד בית בצד השני. זה עושה מעקה לחצי גגו, וזה עושה מחצה לחצי גגו. זה שלא כנגד זה, והוא מעדיף. הכוונה היא כזאת. יש לנו כאן, אתה עומד בגג שלך, ואני עומד בגג שלי, כל אחד מסתכל על השני. עכשיו אנחנו לא רוצים שיסתכלו על אחד שני, אז אתה בעצם עושה מחיצה לחצי הגג פלוס. אני עושה מחיצה לחצי הגג פלוס, הכוונה היא לא אחד מול השני, אלא אחד שלא כנגד השני, אז אני מחסה מה שאתה לא מחסה, ואתה מחסה מה שאני לא מחסה, זה בעצם הנקודה. אומרת הגמרא, אז עכשיו במקרה כזה אנחנו אומרים, הוא מעדיף, אני עושה את זה קצת יותר כדי שלא אוכל להציץ. שואלת הגמרא, מה יערה ברשות הרבים, אפילו ברשות היחיד נעמי? אומרת הגמרא, למה אתה אומר דווקא ברשות הרבים? אפילו אם ברשות היחיד אסור להסתכל, אומרת הגמרא, לא. רשות הרבים הצטריך אליהם. מה עוד אתם עניים עליה סוף סוף, הבית להצטלנו עם בני רשות הרבים? אומר לך, אני לא רוצה לבנות את החצי קומה שלי. למה? תשמע, אתה רוצה, אתה צריך להסתדר ממני רשות הרבים. אז מה אתה רוצה ממני? אומרת הגמרא, כמה שמעלן, דאמר לרבים ביממה חזו לי, בלילה לא חזו לי. רבים הולכים ביום, לא הולכים בלילה. היום רבים הולכים בלילה ולא הולכים ביום. אתה יודע, זה הנקודה. אומרת הגמרא, את בן בימי ובן בלילה חזית לי, אתה מתי שאתה עולה לגג ותסתכל עליי. הנה מה, רבים כי כאמיני חזו לי, כי יתביני לא חזו לי. כשאני עומד, הם רואים אותי, כשאני יושב, לא רואים אותי. את חזית לי בן כאמיני, בן יתביני. אתה רואה אותי בן שאני עומד, בן שאני יושב. רבים כי מעיינו חזו בי, כי לא מעיינו לא חזו בי. זאת אומרת שהרבים, כשהם מסתכלים, רואים אותי, לא מסתכלים, לא רואים אותי. הם לא צריכים לשים תשומת לב. את ממילא נעמי חזית, אתה מסתכל כל הזמן, יכול לראות אותי לגמרי. ולכן, מכיוון שככה, אני רוצה שתבנה את החומה. אמר מור, זה עושה מעקה לחצי גגו, וזה עושה מעקה לחצי גגו, וזה שלא, זה שלא כנגד, זה הוא מעדיף. הכוונה היא כמו שאני שמתי חצי של הגג, אתה שמתי חצי שלא כנגד החצי הזה, ועושים קצת מעדפה כדי שזה לא יציצו, וגמרנו. אומרת הגמרא, פשיטה, פשוט לנו שזה מה שצריך לעשות. אומרת הגמרא, לא צריך דקדים חד, דקדים חד מיניו ועבד, מה עוד את הימנים עלי אידך שקל אוזניקה ועבדה, עד כולה, כמה שמעלן. זאת אומרת, הכוונה היא כזאת, אחד כבר התחיל לבנות חצי קיר, אז הוא אמר לו שמה, השני אמר לו, תמנה את כל הקיר, ואני אשלם לך. כמה שמעלן, דאמר לי, את מיתה, מה לא עבדת משום דמית ראיש איתך. הכוונה, למה אתה לא עושה את זה? כי זה גורם לבית שלך לעמוד תחת משקל. עננה ממיתרה לאישית, גם אני לא רוצה שיהיה יותר מדי משקל על הבית, לכן אני שם מספיק חצי קיר, אם יהיה יותר קיר זה יגרום משקל על הבית, זה יכול לגרום לדברים לא טובים, לכן אני אשים חצי ואתה תשים את החצי הזה. אומרת הגמרא, אמר נחמן אמר שמואל, גג הסמוך לחצר חברו, עושה לו מעקה גבוה 400, הכוונה היא כזאת, יש גג שנמצא ליד חצר חברו, ובא לחצר ואומר, שמע, אני לא יודע מתי אתה עולה לגג כמו שראינו, אז לכן אתה צריך לעשות חומה של 400, אבל בין גג לגג לא, הכוונה יש גגות כולם ביחד. וחלק מזה זה הגג שלי וחלק מזה הגג שלך, אני לא יכול להכריח אותך לשים מחיצה. אומרת הגמרא, אומרת בן גג לגג, ורב נחמן דדי אמר, אינו זקוק ל-400, הוא זקוק למחיצה 10. בא רב נחמן אומר, שמע, נכון שאתה לא זקוק ל-400 מאיזה קריאה, כי בגג אין בזה תשמוש,
אבל לפחות אתה צריך מחיצה של 10 טפחים. שואלת הגמרא, למה? לאיזה עניין? אי לאיזה קריאה 400 בעינים, אם לגבי איזה קריאה צריך 400, גובה בן אדם. אם נתפס עליו כגנב, מספס באלמא סגי, זאת אומרת, נתפס עליו כגנב, מספיק אפילו לשים חומות כאלה קטנים, רק כדי לדעת איפה הצד שלי, איפה הצד שלך. אי לגדיים וטלאים, בכדי שלא יזדקר בבת ראש סגי, כבר שהגדי והטלי לא יעבור לשם, זה עוד טיפה יותר גבוה. אומרת הגמרא, לעולם נתפס עליו כגנב. אומרת הגמרא, באמת נתפס עליו כגנב שלא תהיה בחצר שלי. במסיפס מצי משתמת לה. אמר ממצורי כמצרינה, במחיצה 10, לא מצי משתמת לה. הכוונה, במסיפס, אני אומר שם, משהו נפל לי, אז אני עברתי, זה רק סימן. אבל אם יש לה 10 טפחים, לקפוץ מעל, זה לא לעניין, אני מבקש רשות, ומכיוון ככה, אני לא אגיע לחצר שלך. אומרת הגמרא, מי טיבי, שואלת הגמרא, אם החצרו למעלה מגגו של חברו, אין נזקק לו. הכוונה שאם החצר שלי נמצא מעל הגג שלך, זאת אומרת, החצר שלי נמצא בהר, ונמצא מעל הגג שלך, אין נזקקים לו. מה אליו? אין נזקקים לו כלל? הכוונה שלא צריך לעשות שום דבר בכלל לא. אומרת הגמרא, אז אם כן, אתה רואה מכאן שאפילו מגג בחצר לא צריך שום דבר, אומרת הגמרא, לא, אין נזקקים ל-400, אבל נזקקים לחיצה 10 טפחים. כמו שאנחנו אמרנו, מחיצה 10 טפחים צריך כדי שלא יהיה יתפס עליו כגנב. אבל למעשה לא צריך 400, כי מחצר לגג אין איזה קריאה. מגג לחצר יש איזה קריאה. כי לגבי גג אין לזה תשמיש, ולגבי חצר יש תשמיש. אומרת, מה איתמר? שתי חצרות זה למעלה מזו. יש שתי חצרות, אחד מעל השני. זאת אומרת, יש חצר פה וחצר פה. הקרקע כאילו עולה. אמר רב הונא, התחתון בונה מכנגדו ועולה. הכוונה היא ככה. התחתון בונה קיר, מגיע עד העליון, והעליון בונה קיר, מוסיף על הקיר הזה ועולה. ועליון בונה מכנגדו ועולה. הכוונה היא, התחתון בונה מכנגדו ועולה, ועליון בונה מכנגדו ועולה. אומרת הגמרא, אז זאת אומרת, לפי דעתו של רבונה, התחתון לא צריך לשלם לו על משהו, להשתתף על משהו עשה בקיר למטה. אלא הוא רק מוסיף את זה. למה? כי אני בעצם לא צריך את הקיר שלך למטה. אבל חיסדא אמר, עליון מסייע למטה, הוא בונה. הריו גם מסייע, גם בונה. אומרת הגמרא, למה? כי בעצם אני עומד על הקיר שלך. אומרת הגמרא, תנא כבדא דאמר, חיסדא שתי חצרות זו למעלה מזו. לא אמר העליון, הרי אני בונה מכנגדי ועולה, אלא מסייע מלמטה ובונה. זאת אומרת, שהוא צריך לעלות למטה, והוא בונה את זה. אומרת הגמרא, אם היה חצרו למעלה מגגו של חברו, אין לו זקוק לו, אבל אם חצר, להיות מלמעלה מגגו של חברו, לא זקוק לו בכלל. מסביר על זה רש"י ואומר, דאבד דייר אחד, זאת אומרת, אומרת הגמרא, זה בונה מכנגדו ועולה, התחתון בונה משלו מלמטה, עד שמגיע לגובה הקרקעית של חברו, ואחר כך מתחיל זה לסיים, ונותן חלק מכנגדו ומעלה שלא יהיה עליו נפסד, בשפלות קרקעיתו של תחתון, ולכן צריך כן להשתתף בדבר הזה, ברוך אדוני לעולם, אמן ואמן. כל שבעת ימי חג הסוכות עושה האדם את ביתו ארעי וסוכתו קבע. כיצד מצעים נעים וכלים נעים שיש לאדם בביתו, ישתמש בהם בסוכתו. כתוב בשולחן ערוך. כלי אכילה לאחר אכילה גון גדרות וקערות חוץ לסוכה. והיינו שלאחר אכילה צריך להוציא מהסוכה את הצלחות והקערות והסירים, אסור להשתדל בסוכה. שכיוון שלאחר אכילה כלים אלה מעושים שמשאירים אותם בסוכה, אין בזה, יש בזה ביזיון לסוכה. זאת אומרת, אל תשאיר כלים מלוכלכים בסוכה. אתה בא לגן. מנהג העולם, עכשיו, מנהג העולם שגם קודם האכילה נזהרים מלהכניס לסוכה את הגדרות שמתפשים בתוכם ולצורך הגשתם לסועדים בסוכה, אלא מחוץ לסוכה מעבירים את התבשילים מהגדרה לצלחות ולקערות ומחזים לסוכה את הצלחות והקערות בלבד. כמו המלצרים במסעדות. אתה מכין איזה בצלחת, מכניס. אל תכניס את הסיר משהו בצלחת. הטעם לכך הוא שחושבים לדעת הסוברים שהאיסור להכניס את הגדרות לסוכה ומשום שבשאר ימות השנה כשמגישים את התבשילים לסעודה אין מכניסים את הגדרות לחדר הנאה שבבית שסועד בו את סעודתו אלא במטבח מעבירים את התבשילים אל הקערות ההגשה וכדומה וכיוון שמצוות ישיבה בסוכה צריכה להיות כן תדור אבל כן גם בסוכה צריך להקפיד בזה שלא להכניס את הגדרות אל הסוכה זה כמו שאשתי עושה תמיד שמה את הדברים מהסירים לתוך קערות יפות ואז מכניסה את זה בפנים אם כן בסוכה זה תשבו כן תדור ולכן מכיוון שככה זה בסדר גמור, צריך להכניס את זה לגדרות יפות. אדם שדרכו במשך כל השנה, כל ימות השנה, שלא להכניס את הגדרות אל החדר הנאה שבביתו שסועד בצעודתו, בוודאי שיש לו להיזהר בזה שלא להכניס גדרות אל הסוכה. עכשיו, כלי שתייה, קנקנים וכוסות וכדומה צריכים לאדם בשאר ימות השנה נמצאים גם בחדר הנאה שבבית שסועד בו את צעודתו, יהיו עמו גם בסוכה. אם בן אדם כל מיני כלי שתייה, שאתה רוצה לקנות סודה או מיץ או אפילו וויסקי, אתה יודע, את הקטנים האלה. שים את זה גם בסוכה, גם כן. אבל אף לאחר שאתה מהם משאיר אותם בסוכתו, כי משאין הם נמאסים לאחר שותים בהם, ועוד שעדיין הוא זקוק להם, שהם מצוי שישתה בהם שוב. זאת אומרת, בן אדם רגיל לשתות הרבה, מכיוון שככה, את הכלי שתייה אפשר לשאיר בסוכה. ברוך אדוני לעולם, אמן ואמן.